אני מתכבדת להזמין לבמה את פרופסור עוזי ארד, לשעבר ראש המועצה לביטחון לאומי ויועץ לביטחון לאומי לראש הממשלה ומייסד כנסי הרצליה. פרופסור ארד יציג בפנינו את האתגרים האסטרטגיים לישראל. בבקשה, פרופסור ארד. בוקר טוב. טוב להיות פה שוב. טוב וגם חשוב היה לשמוע את קריאות הכיוון שהציב חבר הכנסת לפיד. במידה רבה זוהי דרך להגדיר את האתגרים האסטרטגיים של ישראל, ואכן זה מהווה משנה סדורה אופרטיבית שמצביעה לכיוונים הדרושים. לפיכך ולצד זאת מציע הייתי אני להציג נתוני רקע שלאורם אפשר לסרטט את האתגרים האסטרטגיים. אם תרצו, זו מלאכה כמעט מודיעינית, להציג את הערכת המצב. איכן נמצאת ישראל ברגע זה מבחינת משאביה למיניהם, שאותם היא צריכה לרתום בכדי להשיג את היעדים שהיא רוצה, ויהיו אלה היעדים שהציע חבר הכנסת לפיד, או יעדים אחרים שהוצגו כבר במהלך הכנס הזה אמש בירושלים בתחום של הסדר הישראלי החדש, או כל יעד אחר. שהרי יעדים אסטרטגיים ניתנים להשגה רק אם יש משאבי שינוי, ומשאבים הם משאבי כוח, משאבי עוצמה, בכדי לבצע או בכדי להתגבר על התנגדות או בכדי להתגבר על בעיות. אז בואו נעשה בצורה שיטתית בחינה איכן ניצבת ישראל מבחינת משאביה, משאבי השינוי, משאביה לחולל ולקדם את אינטרסיה. אנחנו יכולים לעשות את זה בצורה קלינית ולהשתמש במינוחים של לגמרי ניטרליים. מהם משאבי העוצמה הצבאית שעומדים לרשות ישראל, ששימושיותם כמובן היא בראש ובראשונה להקשרים של בעיות צבאיות? מה משאביה המדיניים? מה משאביה הטכנולוגיים, מדעיים? מה משאביה הכלכליים? מה משאביה החברתיים? מה משאביה המשילותיים ממשליים? בלועזית יש לפעמים שמתייחסים לכל אחד מהמונחים האלה במונחים של קפיטל. מה ההון האנושי שעומד לראש המדינה, ההון החברתי, ההון הממשלי, ההון הכלכלי וכולי. עכשיו, בכדי לשפוט את מצבה של ישראל צריך קנה מידה. כנגד מה? כנגד מה שהיינו רוצים? גם זאת דרך. אבל דרך אחת שהיא מאוד נקוטה ויש לה היגיון לעשות, זה הדרך ההשוואתית. ההשוואה למי? ובכן, ההשוואה למדינות אחרות. זה מאוד רווח. ההשוואה גם לעצמך בעבר. כלומר, יש לך סרגל שכנגדו אתה מודד מה מצבך, וצריך לדעת שבאינטראקציה העולמית, בין אם האינטראקציה היא מדינית או כלכלית או צבאית, לרוב היא אינטראקציה תחרותית, ולפיכך יחסי הכוחות הם הקובעים. ולפיכך מצבך, האם אתה יותר חזק או פחות חזק באינטראקציה שהיא תחרותית בכל מובן, זה מה שקובע, ולא אבסולוטית. אם אתה גדלת, אבל יריבך גדל פי שניים, נסוגות. זאת אמת שכל איש מודיעין יודע אותו, גם כל איש עסקים יודע אותו, ולכן צריך לשים את ישראל בהקשר ההשוואתי. עכשיו נעשתה מלאכה כזאת במסגרת של פרויקט אחר, ואני רוצה לתת לכם צילום מצב איפה אנחנו נמצאים. יש רק תחום אחד שבו ישראל בעצם על פי מדדים שונים ודירוגים שונים נמצאת בעשירייה המובילה בעולם. רק אחד. וזה התחום הצבאי. מאוד קשה לבדוק עוצמות צבאיות, מאוד סבוך, יש הרבה בעיות, אבל זה לא משנה. איך שאתה לא מסתובב, אתה מוצא את ישראל מבחינת עוצמת האש שלה והעוצמות השונות בעשירייה הראשונה או בתריסר הראשונות, ואין על זה עוררין.
עכשיו זה לא מפתיע. עוד מתחילת האסטרטגיה של בן גוריון ידע שבכדי לעמוד באתגרים הצבאיים שמדינות ערב מציבים בפני ישראל, היא צריכה צבא חזק, צבא חזק מאוד, צבא חזק אפילו מכפי מידותיה. וצריך לדעת שהצבא האיכותי הזה שהעמדנו לישראל הוא גם עולה ביוקר. הדירוג של הוצאות ביטחון לנפש בישראל זה במקום השלישי או הרביעי בעולם. האזרח שחבר הכנסת לפיד שיבח אותו זה אתה עושה עוד דבר, סוחב על כתפיו את המערכת הצבאית הזאת בשרתו, בנפילתו, בהיפצעותו, בהילחמותו ובמימונו. היה כדאי לפיכך שההשקעה היקרה הזאת שהניבה יכולת צבאית תגיע אכן למיצויה. בזה מסתיים מסדר ההצטיינויות שלנו. כמעט ואין תחום שבו ישראל נמצאת אפילו בעשירייה השנייה, לפי דירוגים שונים. פה ושם חדשנות טכנולוגית במגזרים מסוימים יש וישראל מפלסת דרך קדימה. אבל זה לא בחזית הרחבה, זה לא בחזית הכלכלית הרחבה, אלא בנקודות הצטיינות. ואם אתה מסתכל הלאה, אתה מגלה למעשה, לפי מדדים של האום, של הבנק העולמי, של גופים מוסמכים, של גופים, ואני מדבר בעצם על כל הסדרה, שבניגוד לחלומות וחזונות ישראלים שנהגו בשנים עברו לדבר על הטופ 15, היעד של ישראל 28 היה שישראל תהיה במקום ה-15 בתוצר לנפש עד שנת 28. רבותיי, אנחנו במקום ה-35 היום, בעשירייה הרביעית. ובכל יתר המדדים החברתיים, הכלכליים, אנחנו בעשירייה השלישית או הרביעית, או אם תרצו, אם קבוצת הייחוס זה מדינות ה-OECD, אנחנו מתחת לממוצע של ה-OECD, אנחנו בתחתית הנמוכה. אגב, בזה הרגע, בחדר אחר, פרופסור מלניק מציג את מדדי הרצליה, אני הולך לראות אותם, אבל עד כמה שאני מתרשם, הנתונים שם מתלכדים עם מה שגם אני אומר פה לגבי התחומים הכלכליים והחברתיים. אלה לא מקורות עוצמה שלנו, יש אפילו נקודות של בעיה בתחומים הללו. אבל בזה לא מסתיימת המסכת. יש כמה תחומים שבהשוואה ליתר מדינות העולם אנחנו עושים מתחת לכל ביקורת. בחינוך כבר נאמר, למרות מאמצים הצלחנו לייצב את עצמנו, ואנחנו במקום ה-35 לפי איזה מדד, אבל בכנס מאוד חשוב, כמעט כמו כנס הרצליה, בכנס דבוס האחרון, כאשר הציגו שם מדד של מדינות עד כמה מוכנות הן עם הדור החדש שלהם לאתגרי המאה ה-21, ישראל מפגרת בצורה רצינית, היא מוצאת את עצמה בעשירייה החמישית. בפרמטר הקריטי הזה, המוכנות במובני חינוך ומיומנויות, נקודת תורפה. אבל יש תחומים שהם אפילו קשים יותר. בתחום המדיני התדמיתי, בניגוד למערכות הבריתות שיש לנו והן משענת רצינית, בתחום התדמיתי ישראל מבחינת ההסתכלות עליה בדעת קהל עולמית היא נמוך, ואיך שלא תסתכל זה מכביד מאוד, במידה רבה זה תוצאה של מאמצים לגרום את זה לנו. אבל, ועכשיו אני הולך לשים את האצבע אולי לאתגר האסטרטגי בהא הידיעה, שבו אנחנו בהשוואה למדינות אחרות מתחת לכל ביקורת, זה בתחום הממשלי. תקראו לזה משילות, תקראו לזה ממשל, ואני לא מתכוון למה שחבר הכנסת לפיד דיבר על הפוליטיקאים. הפוליטיקאים זה רק הקצפת של העוגה. זה הדרג הנבחר. אני מדבר על הרשות המבצעת, הזרוע האקזקוטיבית של המדינה, זו שצריכה לבצע, זאת שצריכה ליישם במערכות הגדולות, חינוך, בריאות, משפט, הוצאה לפועל. שימו לב, הבנק העולמי
מדרג את ישראל ב-effectiveness of government בעשירייה השישית. כשמסתכלים כבר איך מדרגים את ישראל בידידותיות שלה למגזר העסקי שלעיתים קרובות מכוח היוזמה הפרטית הוא רוצה לפעול, מאפיינים את המסגרת הממשלתית של ישראל כחונקת במקום בעשירייה השביעית והשמינית, בין לאזרחי ישראל ובין אם למשקיעים מחול. זוהי משקולת כבדה ביותר על הביצוע הישראלי. ולגבי החינוך, שם אתה מזהה לא רק את העובדה שאנחנו נמוכים, אלא במערכות קריטיות כמו מערכת ההשכלה הגבוהה, שחיקה. תראו, באנגליה דיבר רק לפני שנה בריטי רציני וכונן על מצבה של אנגליה. הוא אמר, אנחנו מדינה במשבר זהות, אנחנו מדינה בהיעדר כיוון אסטרטגי, אנחנו מדינה בחסר מנהיגותי, אנחנו מדינה על סף התפצלות, הסקוטלנד התנדנדה, אנחנו מדינה שאפילו מתבדלים מעל אירופה, הצבעה בימים הקרובים. המצב חמור עד מאוד, ריבוי הסיכונים הביטחוניים מעמידים אותנו בסכנה. כך קונן הבריטי. אם זה מה שמציק לבריטי, לנו יש את כל אלה בתור בעיות, כולל משבר הזהות, כי זה דובר אתמול, תקראו לו שבטיות. עוד זה הדבר שדיבר עליו לפיד לגבי הפוליטיקה. אבל על זה לנו יש בעיות אפילו נוספות שאנגליה לא חשופה להן. אבל הבריטי ניחם את עצמו. הוא אמר, לפחות יש לנו כמה מערכות שהן world class. למשל, מערכת השכלה גבוהה ומדע גבוה. ולכן אתה אומר, בטח, אוקספורד, קיימברידג', לונדון סקול אוף אקונומיקס וכולי, זה לתפאר את הבריטים. איפה האוניברסיטאות שלנו מדורגות, רבותיי? עם הספר. אבל זה המנוע שצריך לתת את הדלק לחדשנות הטכנולוגית. יש יותר, הרבה יותר מדינות בעולם שיש להם יותר מאשר אוניברסיטה אחת בין החמישים המובילות בעולם. לנו אין אפילו אחת. לכן מצבה של ישראל מבחינת משאביה הוא מאוד אסימטרי. לצד דברים שבהם יש לה כוחות והצטיינויות, יש לה תחומי בינוניות מבחינת המשאבים השוואתית לאחרים, ויש לה תחומי נחשלות. עכשיו יבוא ויגיד מישהו, בוא נסתכל על החלק הטוב של הקוס ונתברך פה. סטארט-אפ ניישן כבר אמרנו, אבל אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, יש זיקת גומלין בין התחומים הללו. אם אתה, יש לך צבא בסדר גודל איכותי של הליגה הלאומית, אבל הדרג המדיני והדרג הממשלתי הוא בליגה כל כך נמוכה, זה מוריד את הצבא מטה. ואותו דבר לגבי תחומי ההצטיינות. אתמול בירושלים דיבר הנשיא על מנועים. הוא דיבר מה היו המנועים שיחוללו את האחדות ושיבילו על גישור בין שבטי, והוא מנע בתור מנועים את המערכות של הזרוע המבצעת, האקדמיה, החינוך, שוק העבודה וכולי. בא לי להגיד לנשיא בפתגם או משל שרק בני דורנו יכולים להגיד, מנועים אתה רוצה? אין מנוע. היה מנוע? אין מנוע. המפתחות בפנים? אין מנוע. או בוא נאמר את זה יותר טוב. המנוע מקולקל, לא עולה בעלייה. פעם נהגתם באוטו כזה שלא עולה בעלייה? זה הכושר הביצועי יישומי של הזרוע המבצעת שלנו. ובלי חיזוקה ובלי שינוי מהפכני בה, לא תוכל להרים את היתר. אתה יכול להציב חזונות מפה עד הודעה חדשה. מי יוציא אותם לפועל? אז יחקקו אותם בקיר בכניסה. מי יעשה את זה? פעם המדינה הזאת היה לה אתוס של ביצועיזם. היום יש לה אתוס של הכרזתיזם. הביצוע מדשדש, אם בכלל. מטושטש, מדושדש ומתדרדר. ובלי זה לא יקום שום דבר.
לפיכך האתגר האסטרטגי בהי הידיעה למדינת ישראל זה שיהיה לה יכולת לזהות מהו האתגר האסטרטגי, לזהות את הקטע שהוא הכרחי בכדי לבצע את אחר ולחולל בו את המבנה העיקרי. עכשיו אני רוצה לומר לסיום שבכמה דברים המדינה או הציבוריות הישראלית מזהה את הדברים הרצויים. לא חסרים חזון אנחנו, יש לנו ריבוי חזונות. 1,000 חזונות פורחים בישראל, זה קל. זה ההוצאה לפועל שהיא הקשה. עכשיו, בכמה מקומות, לעתים, אנחנו בעצמנו האויבים שעומדים בדרך לביצוע הדברים. אתן לכם דוגמה. שוב, מאחר ואמרתי שאני אשען על כנסים, אז הפעם אני אחלוק כבוד לכנס קיסריה שהיה לפני שבועיים שלושה. שם ישבו על הסוגיה של חיזוק הזרוע המבצעת. ומה נאמר שם בעבודה חשובה שהכין המכון לדמוקרטיה? שכל הרפורמות שהיום מגולגלות במשרד ראש הממשלה תחת השם שיפור המשילות, למשל, מינוי יותר סגני שרים על פי מפתח פוליטי, כמו למשל, היכולת לשים יותר אנשי אמון, כל הדברים האלה יחוללו את האפקט ההפוך. הפוליטיזציה עושה שמות בשירות הציבורי. היא קוטעת, היא מביאה למינויים של אנשים חסרי כישורים, במקום שבו המקצועיות והממלכתיות צריכה להיות צו השעה. לכן חלק מהרפורמות הן קאונטר פרודוקטיביות. גם במישורים אחרים, חלק מהדברים שאנחנו עושים חותכים את הענף שאנחנו יושבים עליו. כי אם למשל רוצים לחזק את הבריתות, בעיקר הבריתות האסטרטגיות כמו עם המערב, עם ארצות הברית, אתה לא יכול לנהוג מדיניות מטריסה ולחשוב שזה לא יגבה מחיר. אתה צריך לתמרן אחרת. ופה נדרשת תבונת התמרון והגמשה. ואם אתה רוצה לחזק את החינוך, שזה המשאב העיקרי שבו ישראל מחפרת על הנחיתויות הכמותיות שלה על ידי איכויות יחסיות ויתרונות איכותיים, אז אתה חייב לא לכבד את השבטיות, אלא ללכת על ליבה ממלכתית. ללכת ללימודי הליבה, דבר שהוקרב פה על מזבח הפוליטיקה. ותשאלו את הנשיא פרס איך הוא נבחר ובזכות מה הוא נבחר כאשר הוא נבחר. אתן לכם רמז, זה היה בעבור ביטול לימודי הליבה אצל החרדים. לכן, לא רק שצריך לראות ב חיזוקה של ישראל והתעצמותה בכל אחד מתחומי המשאבים הצבאי והמדיני. חבר הכנסת לפיד פרס אותם ואתה יכול להוסיף ולגרוע. אלה המישורים שבהם אתה צריך לעשות בכדי לתמרן במאה הזאת בנסיבות הנוכחיות. אבל אתה חייב לעשות את זה בהתעצמות, ואתה חייב לעשות את זה בצורה רווחית, ואתה חייב לעשות את זה בצורה קוהרנטית, שמה שאתה עושה במישור אחד לא יבוא על חשבון המישור האחר, אלא ההפך, יקרין הדדית. למשל, קידום החינוך וקידום הטכנולוגיה יהיה לו ביי פרודקט חיובי על אי השוויון ועל שילובם של מגזרים שכיום הם לא מחוברים. המגזר הערבי, המגזר החרדי. ותרשו לי לדבר על מיעוט, בכוונה אני אומר את המילה הזאת מיעוט, כי זה מה שמדברים בארצות הברית, מיעוט שהוא לא מיעוט, אבל הוא מיעוט מבחינה אחרת. המגזר המגדרי, נשים. משאב אנושי עצום גלום בכל אלה, ואלה משאבים שניתן למנפם. אבל בכדי לעשות את זה, אתה צריך לעשות את זה בצורה מקצועית, בצורה ממלכתית, העיקרון הממלכתי העל שבטי הוא התופס. ולא קידושה של שבטיות שבפני עצמה היא די מאולצת וחותרת תחת היעד הזה. אלה האתגרים האסטרטגיים שבפני ישראל. שואלים אותי לפעמים אם אני אופטימי משום שאני רואה קשיים ובעיות. אני אומר, זה מאוד פשוט. מה צריך לעשות זה ברור. יש גם אבני נגף שצריך להתמודד איתם. גם זה ברור לאחר ניתוח נוקב.
ואם נעשה את זה, וזה דברים שעשינו בעבר, זה מפעלים ומאמצים שמדינת ישראל עשתה בעבר בהצלחה. כלומר, אם התפקוד שלנו יהיה כמו שהיינו, כשהיינו במיטבנו הסביר, אז נתגבר על הכל, כי אין אף איום אחד שהוא טרמינלי בתור שכזה. אבל אם לא נעשה את זה, ובעצמנו נהיה האויבים של עצמנו, אז הצבר של הבעיות והחומרה של הבעיות, כולל מה שאמרה נגידת הבנק, רק תמול שלשום לגבי המגמות הדמוגרפיות שלשיטתה, אם לא יהיה היפוך בהן, אז מדינת ישראל תהיה פושטת יד ורגל, כך אמרה, טרמינלית. כלומר, צריך פה היפוך מגמות, צריך תמורה רבתי. זה האתגר האסטרטגי. והיתר הוא בפרטים. אני אעצור פה ותודה לכם.